אחרי שדיברתי עם התמיכה של היבואן של ההגה, אז הוא אומר לי, אתה צריך לחבר את הקבל של ה-USB לתחנת הגינה. אבל הוא שכח להגיד לי שיש בקונסולה, יש בדיוק מקום לזה. אני הייתי כבר בדרך לאייבורי לקנות תחנת הגינה, ואז הודעתי לתמיכה של נינטנדו שזה הפתרון, אז אמרו לי, אל תקנה, יש לך את זה בקונסולה. חזרתי הביתה, חיברתי, והנה הכל עובד, הפדלים, הנה תראו עכשיו, אני לוחץ על הפדלים, ויאללה, נופל לבטה. איזה יופי. וימינה, ושמאלה, והכל עובד. כל הכבוד לנינטנדו, לתמיכה של נינטנדו, הרבה יותר מאשר לתמיכה של היבואן של ההגה.